אנחנו קיבצנו כאן את המומחים לנסיעות, שיספרו לנו מה היעדים הכי משתלמים, ואיתנו גם אוהד לוי, מומחה לטיולים בעולם, טיולי סולו. אתה מגיע לפינות נידחות באפריקה, איפה המקום הכי מוזר שהיית בו? במערב אפריקה, 90% מהטיול הייתי הלבנבן היחידי שם. לבד? לבד. ראית טקסי וודו? נכון. זה נכון, כישופים, וחזרת בחיים. שורת עם רוחות. מה זה מערב אפריקה? אנחנו, אתה יודע, בשבילנו אפריקה זה יבשת ענקית וקשה להבין מה ההבדל בין מערב למזרח. אוקיי. מערב אפריקה היית בבנין, נכון? שזה מדינה נידחת? נכון. כשאתה שומע יעדים כמו ניו יורק, פורטוגל, יוון, אתה אומר, חבר'ה, אתם מפספסים עולם שלם, נכון? מפספסים עולם שלם. אני לא אשלח אנשים ישירות לאפריקה, שאני מדבר על מערב אפריקה, שזה אזור... מה זה מערב אפריקה? אנחנו, אתה יודע, בשבילנו אפריקה זה יבשת ענקית, וקשה להבין מה ההבדל בין מערב למזרח. אוקיי. מערב אפריקה, היית בבנין, נכון? שזה מדינה נידחת? נכון. מדינה נידחת, כן, בצורה של מפתח. בגדול, אתה יכול להמציא עכשיו שמות, אנחנו לא נבדוק, אז אתה יכול להגיד שהיית במקומות שאנחנו, אין לנו מושג מהם. מה זה בנין? מה זה הדבר הזה? בנין זה כל החלק המערבי של יבשת אפריקה, זה אזור שהוא פרנקופוני, מדברים שם צרפתית, כל היה קולוניות צרפתיות, והמדינות הצרפת שהיא הייתה שם בקולוניות, אז היא גם העביר להם את השפה, גם את האוכל וגם חלק מהתרבות. אבל יש שם תיירות? אין שם תיירות, לא היה לפני הקורונה, עכשיו מה שלא היה עוד יותר אין. וזה... אז מה מושך בלהגיע למקום שבכלל הוא לא... הרי אנשים אומרים, זה כיף לטייל במקום שלא מוכן לתיירים. כשאין אין כאילו פסיליטיז לתיירים, אין אתר אינטרנט למצוא מלון. אז לא יודעים את השפה, נכון. אין תחבורה. אז אני אומר לך, מי ששם שמנהל גסטהאוס, הוא בכלל לא טורח לפתוח בגוגל מאפ את הגסטהאוס שלו. אבל יש בכלל גסטהאוס? ברמה הזו. יש אצל אנשים בבתים, הם פותרים לך חדר. כאילו, אבל יש כזה? יש אנשים? חשוב להגיד במאמר מוסגר, לקוחות שלי שאני מלווה לקראת הטיולים שלהם, אני לא שולח למקומות האלו, כי זה לא לטיול ראשון ולא לטיול שני. זה אקסטרים. אז נגיד, מי שרוצה לראות עולם, ואת אומרת טיול ראשון. אז יפה. אז קודם כל, כלל ראשון, באמת, אמרו פה חכמים ומכובדים לפניי, לא לנאור לאיפה ששמעת את כל המשפחה ואת גיסתך ואת סבתא שלך, המקומות שהם היו. ואני אתן כמה מקומות כאלה דליקטס, שהם גם קרובים. בבקשה, לך על הדליקטס. בבקשה. קודם כל, קרואטיה. אופה. יעד, הצגה, אפשר לשלב אותו עם עוד מדינות ליד, כמו סלובניה, בוסניה והרצגובינה. מה שאתה עושה זה נורא פשוט, אתה נוחת בזגרב, טס טיסת פנים לדוברובניק, סוחר רכב, עושה טיול לאורך החוף, טירות. החוף בקרואטיה? עיירות חוף, כן. קרואטיה היא כולה לאורך החוף. אתה חוזר משם בן אדם חדש, דיון, תחשב מה אני אומר. אז אתה יכול לעשות בעצם טיול מחוף לחוף בקרואטיה ולא לנסוע עד לאמריקה. זה קרוב, זה פה, זה בבלקן. מה היתרון נגיד על יוון, שגם יוון היא מלא חופים יפים? אז נכון, אז קודם כל זה פחות זול מיוון, אבל שם זה גם קצת יותר קלאסה, זה קולינריה טובה, זה עיירות נופש כיפיות. רגע, רגע, אבל זה ים כזה כיפי חם כמו ביוון, או שזה ים, איזה ים זה? זה הים... זה הים התיכון, אבל זה עדיין... זה גם בים התיכון, וזה חלק שנקרא הים האדריאטי. אדריאטי, הים האדריאטי הוא כיפי כמו הים התיכון? כן. כן? כן. אוקיי, אז קרואטיה. אז קרואטיה. אופציה שנייה, היום יש טרנד נורא חזק לגיאורגיה, לאלה שיותר אוהבים טבע. נכון, ערים, סוסים. טיולי ג'יפים. שכנה של גיאורגיה, האחות הקטנה והלא מוכרת, מדינה שקוראים לה ארמניה, שמעת? שמעתי את השם ארמניה, ברור. הם מפסידים באירוויזיון כל פעם. מה אנחנו חולקים במשותף עם ארמניה? הרוב הארמני בירושלים ב... היה להם שואה. כן, נכון, גם. שואת הארמנים, כן. יפה, אז אתה מטייל כישראלי, אומרים לך, גם לנו היה שואה. מדהים, איזה דבר מרומם רוח לטייל. לא נתחרה של מי היה יותר גרוע, אבל מה יש בארמניה? קודם כל, עיר הבירה נקראת ירוואן, עיר תוססת. ירוואן? תוססת, כיפית, יעד זול מאוד. וואו. תרבות מרתקת, זה חבל הקפקז. והם כן פתוחים לתיירים והם מוכנים... פתוחים מאוד לתיירים, גם מדינה נורא ליברלית. קר שם? האחרונות גם... לא, לא. זה קרייר, אירופה, אבל זה אירופה קפקז, אמרת, ערים. אירופה, בין אירופה לאסיה. יפה, בוא נמשיך, אתן לנו עוד אחד. סקרנתי ורשמתי לעצמי, ארמניה? אני אתן אפילו, בוא ניגע במקום טרופי לזוגות. זוגות, ירח דבש, זוגות צעירים, זוגות מבוגרים שרוצים להתנתק מהילדים. מקום שאף פעם לא היום, מלדיבים. לא, לא. אז דווקא, גם אותנטי וטרופי, קריבים. קריבים? שם אני אתן שתי אופציות, או רפובליקה דומיניקנית, שזה מי שאוהב את התרבות הלטינית, ריקודים של כל מיני מרנגה. יש כבר רושמת. אבל אני אגיד לך, בתור ארגנטינאית, שהרפובליקה הדומיניקנית זה המלדיבים של דרום אמריקה. כאילו, כל העשירים של דרום אמריקה נוסעים לרפובליקה הדומיניקנית. זה קצת יקר, אבל זה, שוב, זה טיול שהוא קצת לוקסוס, אבל אתה מקבל שם גם לטיניות, גם קריבי, גם... רפובליקה דומיניקנית, אמרת עוד מקום? ואי הבתולה, האמריקאים. ואי הבתולה, וירג'ין איילנדס. כן, US וירג'ין איילנדס. בעלי אמריקאים בחולצות הוואי. כן, בגדול. שמסתובבים, How are you doing? How are you doing? אוקיי, מעניין, אבל זה... זה ככה, המלצות שלי.
וזהו, וזה הגנרי, מי שרוצה משהו יותר ספציפי, פונה אליי בכיף, אינסטגרם. אז חפשו אותו, איך, מגלה עולם, ככה לחפש? לא. מה, אז איך הוא? אדוונצ'רס. לא, אבל איך קוראים לדף שלך? או אדוונצ'רס. או אדוונצ'רס? הרפתקאות, כן. אוקיי. או אדוונצ'רס, זה כאילו O-O-H, אדוונצ'רס. יפה, לוקח לאנשים זמן. תן איזה משהו קל בגוגל שקל לאנשים להבין. אוהד לוי. אוהד לוי. אוהד לוי. אין כאלה שמות. אין שמות. תודה רבה, אוהד, תודה רבה. אוהד, בהצלחה. מה אומרים בבנין כשאומרים שלום? בבנין כשאומרים שלום, התקלת אותי. תודה רבה, תודה רבה. תמשיכי לטייל בעולם בחסות העבודה שלך, ותודה רבה לאילן ארנון מקו חופש.